אבל קצת רחוק מדי, לא ישמעו טוב. תשמעו. בוקר טוב, אנחנו משפחת שאול, גרים בלוגאנו בשוויץ. אני עושה כאן דוקטורט באוניברסיטה בלוגאנו בקרימינולוגיה, והילדים שלנו יונתן, אבישג, איתמר לומדים, אמרו שאנחנו לומדים בבית ספר האמריקאי שנקרא תזיס כאן בלוגאנו. יפתח איתי בבית. טוב, בואו נתחיל לשאול אתכם, מה לדעתכם ההבדל המרכזי בין לחיות כאן לשם? קר, נכון, איתמר, אתה צודק. מכוניות, מה זאת אומרת? יותר יפות. יותר יפות. לירון, מה אתה אומר? צלם את הנוף. היוקר. יותר יקר. יקר פה. אגב, זה הבית שלנו, מאחורה. פר, זה נכון. למה אתם הכי מתגעגעים בחוגלה? אבישג, למה את מתגעגעת? יש הרבה יותר פרחים. לחברים. יש הרבה יותר פרחים בחוגלה? כן, כאן התכוונת. יונתן, למה אתה הכי מתגעגע? לחברים? לילה. ללילה הכלבה שלנו? כן. כן. לירון, מה אתה? שבועות. לשבועות. מה, לא למשחקי כדורסל? ולמשחקי כדורסל. ולמשחקי כדורסל. פר, זה נכון שכשהייתם בחוגלה אנשים היו חמים? אנשים היו חמים, ועכשיו בחול כולם קרים, נכון? לא. לא? זה לא נכון? לא. בחייאת, תגידו, אז לפחות מזג האוויר פה על הפנים? לא. תראו איזה יום רק יפה. בימים של שלג, שאי אפשר לצאת מהבית. שאי אפשר לצאת, זה נכון. אבל אפשר לעשות סקי. אפשר לעשות סקי, יש בזה יתרונות. ומה עם הנימוסים והקרירות? באמא שלך, אתם לא מתגעגעים מדי פעם לאיזה צ'פחה על הכתף? טן. נהדר. אתם שימו לב, יש לנו פה את דגל שוויץ, מתחתיו דגל ישראל. מתנוסס כאן ברקע. לא! דגל ראשן! ראשן יש לנו גם, נכון. יפתח, למה אתה מקטר? משפחת שאול, תגידו שלום כולם ביחד. שלום לכולם, יום עצמאות שמח. יום עצמאות שמח לכולם. שלום! חג שמח! ביי ביי!